פלוס, מוזיקה זה הכל. הנה דרך מוש בן ארי. הבוקר מתעורר אל הדרך מתמכר נוסע נוסע מסביב הרבה ארוך זה נוגע כך בצחוק זה רגע מתוק זה איך לזוז בין השבילים שרק מובי השנים ברדיו שוקע להמתיק שוב בשתיקה שוב בדרך הבריחה ושוב זה נוגע ובלילות עיניים דומעות שפתיים לוחשות אלייך אלייך ובימים פנים אל מול פנים אני באמצע החיים ועוד בלעדייך והכביש אינו נגמר זו הדרך למחר באופק נוגע לו היית את פה איתי לחזק את חולשתי הייתי רוגע ובלילות עיניים דומעות שפתיים לוחשות אלייך אלייך ובימים פנים אל מול פנים אני באמצע החיים ועוד בלעדיי עיניים דומעות שפתיים לוחשות אלייך אלייך ובימים פנים אל מול פנים אני באמצע החיים ועוד בלעדייך VIP עם מושיקו שטרן, רדיוס 100 FM.